שלום מזל. שלום ברכה. אנחנו נמצאים ברחוב העצמאות, לצד החנות של מנדל משקאות, חנות באמת נורא ותיקה, פועלת כאן בשנות ה-50 המאוחרות ברחוב. מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו נראה כאן כמה יצירות שנמצאות על בית העסק, שהן חלק מהמיזם שעובד כאן ברחוב, שהיזמים שלו זה נבו, יוגב ואני. כל היצירות אומנות על הרחוב, מאוד מאוד השתדלנו שהם יתחשבו במרחב המקומי שבו הן מוצגות. אז החנות משקאות, בחרנו לשים כאן האמנית גלינה נקרוסובה, המורה לאומנות, שיש לה כאן את הגלרי האומנות, יש לה כאן גפן. זה, אם תשימו לב, עשוי מבקבוקי אקונומיקה. הכל עשוי כאן בשימוש חוזר. יש כאן את הציטוט של ספר במדבר, שהמרגלים בעצם באים ומסתכלים על שולח אותם משה או יהושע, אני כבר לא זוכרת, שולח אותם את המרגלים לראות את הארץ. הפסוק מתאים לחנות משקאות כמובן, כי זה משקאות של אלכוהול, היין, הגפנים, וזה בעצם מתכתב יחד עם חנות המשקאות, שזה ככה, וזה גם בצורה שהיא קצת חבויה, לא גלויה כל כך לעין, צריך ככה להסתכל ולצוד את האומנות הזאת, ובעיניי זה ככה מאוד מאוד מיוחד ומייחד את הרחוב שלנו. תודה. בבקשה.